Dan moet je het brogen, de hergel, met Gilead, de naaste keer de kood. Zag ik niet met woorden, de amai, wel mijn zoon is, je is kood aher, wel mijn zoon is, wel dat poeg in bij de prijs. Omring is de haplap gezegd, vloggen ze maar somrim. Lo lief naar brogen, wil de lager brogen. Dus je moet maar lo tof. ברוכה צריך להיות בכוונה, וגם בשכל, מה זה ברוכה? ברוכה זה תודה. יהודי צריך להרגיש בברוכה לכל הפחות. הרגיש כזה מישהו נתן לך משהו. אדם נמצא, אין לו, מישהו נתן לו. תודה על עצמו, אדם נמצא במצב, אין לו מה לאכול, כמה ימים לא יכול לצאת מהבית, מישהו יביא לאוכל, כן? יגיד לו, תהיה נשק אותו, יחב אותו, יגיד לו תודה אלף פעמים, כן? אנחנו מקבלו הכל בקדוש ברוך, בלי הקדוש ברוך אין לנו שם דבר, כן? אבל צריך להרגיש תודה. אדם קם בבוקר, תודה, ברוך השם, קמתי, אני לא יכול לראות, אני לא יכול לשמוע, אני יכול ללכת, וכל כל הברכת השחר. וכן הלאה והלאה, ברכת הנהן, אם יש לך היום. להרגיש שאת אומר משהו פה, תודה למישהו. אז אתה מדבר למישהו, ואתה אומר תודה. זה שני פרטים, כי האדם אפילו לא חושב למי מדבר. אומרים, זה יהיה לעצמו, שאנחנו מדבר, אני רוצה להגיד את זה, כי זה בלחש, בשקט לעצמו, הוא לא מרגיש שמדבר למישהו. האדם מדבר לקדוש ברוך הוא, ברוך אתו. זאת אומרת, מדבר לקדוש ברוך הוא, להרגיש שאתה מדבר לקדוש ברוך הוא, למלך מלך המלוכים. ולהרגיש תודה. זה שני פרטים.